אז שלום חברים יקרים, אני כאן עם מאור ואני ואבא שם מסדר, עוד מעט אני אגלה לכם. וגם התינוק החמוד הזה, הלל תגיד שלום. נלה. מעולה. ואבא עושה שם את המשלוחי מנות. כי אנחנו בסרטון של אנחנו מחלקים משלוחי מנות לכפר. הנה, אבא, חבר'ה, שבועות שנייה נחזור. אוקיי חבר'ה, אבא הביא לי 3 ראשונים שאנחנו יודעים לחלק, אוי נעברי. הנה אחד, ככה זה נראה. הנה יש כאן גם, אוי זה הפוך. שלא עושה מה אתם רואים איזה הפוך, אולי תקפו. אנחנו הולכים לבית בית. כתוב פה, חג פורים שמח ממשפחת בן ציון במדבקה. ככה זה נראה. ככה זה נראה. קודם כל החברים שלכם. כן, קודם כל החברים. אבא, באיזה בית תקשו קודם? הנה, הראשון זה החבר שלך, נתנאל. נתנאל? כן, נעבור בית אחד. ואיפה? אז נפלו לי המשלוחי מנות. לא, נאורי, תעצור עם זה רגע בסרטון, חיים שלי. חבר'ה, אני שנייה חוזר אליכם. אז אוקיי חבר'ה, הגענו לבית הראשון. עכשיו ניקח את המשלוח מנות ברור ונספה. תגידו חג שמח וזהו. כן. אוקיי חבר'ה, עכשיו אנחנו יצאנו מהאוטו. הנה המשלוח מנות לבית של חבר של מאור. לא יודע למה אני מוביל, אני בכלל לא מכיר את החברים שלו. אוי, פתאום פספסתי את הדלת. יופי. עכשיו בואו נביא עוד משלוח מנות. נתראה שם. אוקיי חבר'ה, זה המשלוח מנות. אוקיי חבר'ה, המשלוח מנות ראשון הוא סלח. קדימה. משלוח מנות אחד הוא סלח. בהצלחה גדולה. תתרגשו. קדימה. סגור את השער. עכשיו נעודד לאוטו. שלום. סגרו את הדלת. אבל עכשיו טוב. לא, תכף נעשה את השכונה. את השכונה? כן, רגע, אני אגיד לך איזה בית לתת. אוקיי. עוד 2 יש לי. כאנו. שים אותם פה. נלך לשם, פה זה הבית הזה, אייל. אייל? כן. של מי זה? אייל, של האולם, של הבריתות שאנחנו עושים וזה. אייל גבא, לך תביא לנו. תגיד חבר'ה, שנייה נחזור. אוקיי חבר'ה, אין קול ואין עונה. אז נשים לזה כאן. נשים לזה כאן. אין מקום בידית. שים לזה כאן. שהוא יפתח, הוא יראה זה. מעולה, רק בוא נעבור. ניפגש בבית הבא. אוקיי חבר'ה, אנחנו בבית הבא. אנחנו נכנסים. אבל שהוא לא אוהב מצלמות, אז אני אעשה לכם קאט. אוקיי חבר'ה, שמנו לו כאן. הוא גם לא עונה. יאללה, בוא נחזור. אוקיי, בואנו מוקדם, כולנו ישנים. שלום. זהו. איה! אוקיי חבר'ה, נפגש בבית הבא. אוקיי חבר'ה, הבית הבא. הפעם זה 2, כי כאן אור מוספי וכאן טל. נתחיל מטל. תחזיק אחד. תחזיק את זה. ניכנס. יאללה, קדימה. אתם תמיד בבית. חבר'ה, ניפגש עוד שנייה. שנייה, לא. אתם יודעים מה? נשאר שנייה. עוד אחד הצליח. והצלחה גדולה. יאללה, בואו עכשיו לאור מוספי.
עבור מוספי. 5 דקות של הסרטון. ואנחנו עולים יותר לאזור מוספי. איזה קבוע. קבלו איפה אנחנו. קבלו איפה האוטו. זה בגודל של 8 מקומות. אוקיי חבר'ה, רק משלוח מנות תצליח. בואו נחזור לאוטו. עכשיו שוטגן, אני מקדימה. יאללה, אנחנו צריכים לעשות כמה משלוחי מנות יותר מהר. בסדר, יאללה. אז תיסע, מה אשמתי? הוא היה בבית? מי? שתיהן. הם ישנים, אבל הם פתחו לנו, אמא שלו. ושמה זה היה רק אמא שלהם. הייתה בבית. הם לא בבית, לא יודע למה. לא אמא שלי. זה אשמתי שאתה לא נוסע מהר? לא, פשוט אתה עושה את זה צ'יק צ'ק, לתת. כן, שיק שק. כן, אבל הם לא עונים. זה כאילו הם בפנים, אבל כאילו לא ענו כל כך. הנה יאר, תעשור. כן. בוא יאר, בוא. יאר, פגשנו מישהו בדרך. חבר'ה, מה זה קוי? יאר, קח. טוב, חג שמח. אוקיי חבר'ה, עוד משלוח מנות תצליח בהצלחה גדולה. אתה נוסע לבית? ראיתי, אבא ראיתי. כי זה הכיוון של הבית. אחות שלי ים. הכיוון של הבית שלנו. כן, ברור, אותה משפחה. גם לעידו ודניאל הבאנו אחד. מבצע של ענק החשמל תעמולה. כן, כל תושבי הצפון שחוזרים הביתה, שימו לב. מחכה לכם שובר בסך 250 חייבים להיפגש בבית הבא. אוקיי חבר'ה, בית הבא זה חברים של אבא, אז אתם לא תראו את זה, ניפגש. כן, הם אמרו לי להיכנס, כן. הבאתי להם את המשלוח מנות, היא כאילו עזרה במקום, היא לא ידעה כאילו מה להחזיר לי, אמרתי לה שלא צריך וזהו. יפה. היא אחרי זה, היה שם 2 בנות, אז אחרי זה כאילו, השנייה דיברה איתה, תביאי איזה 20 שקל, 10, ואני כאילו שמעתי את זה, אז אמרתי לא צריך. מה פתאום כסף? אמרתי לא צריך. מה הלל? זה בחינם. זה משלוח מנות, אנחנו נותנים מתנה, מה זה, אם ייתנו לנו כסף, מה זה שווה? אני אמרתי להם לא צריך. מה הלל? מה הלל? מה הלל? טיול. טיול? כן. כן? הלל, תסתכל, זה הסופים שלנו, רואים אותך עכשיו. כל 410 רשומים. רואים אותך. איזה? יואו, יש לנו עוד 1,000,000 משלוחי מנות להביא. עוד מלא? כן. אוי אוי. מה? את כל זה? אבא, תביא לי עוד משלוח מנות. הנה, פה עידו קובי. יאללה, עידו קובי! איתו קוב. עידו קובה. פה זה יאללה, יום, זה בית של השירים. עוד שנייה נראה לכם את הבית שלו. לא איזה בית, אני גם יודע. קבלו את הבית המטורף הזה. אני יודע שבבית של רון. יאללה, יאללה. אימא'לי. זה הדלת. זאת הכניסה. יאללה, בוא ניתן. רגע, אחי, זה דלת ענקית, לא נראה שזה אופן. זה לא כל הגודל, חבר'ה. עוד מלא גודל. עידו קובי כאן. תופסים להם על הדלת, פה. יאללה, זה שמנו. יאללה, בוא. הם לא ענו, שמנו להם בצד. הבאת לי עוד 1,000,000 משלוחי מנות. יש פה 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6. יאללה, ניקח עוד אחד. ניפגש בבית הבא. אוקיי חבר'ה, הגענו לבית הבא. אוקיי חבר'ה. תנסה לצלות על הדלת. בסדר. אוקיי חבר'ה, תסתכלו. וואי. יאללה חבר'ה, הם לא בבית, כי אין להם את האוטו. האוטו שלהם כאילו לא פה. כל פעם שהאוטו שלהם לא פה, הם לא בבית, וגם תסתכלו את הבית. אז... לא, הם לא פה. לא, הם לא פה. חבר'ה, נתלה על הדלת. עם משפחת בן ציון. אחרי גם משלוח מנות. הנה. זה לא נתלה. אוף. שים איזה כאן. יאללה חבר'ה, לאוטו. ניפגש באוטו. אוקיי חבר'ה, הגענו לאוטו. ניקח עוד משלוח מנות אחד. יאללה, לאיפה עכשיו? לפי הרחובות. יאללה, לפי הרחובות. לא הבאנו, לא. יאללה, עכשיו הגענו. בסדר. חבר'ה, ניפגש בבית הבא. כן חבר'ה, הגענו למשלוח מנות הבא של חבר של מאור, בגלל זה אני ממש מחזיק. רק לחברים שלי אני מחזיק. אז קדימה, הנה. חבר של מאור אחד. אני כן מכיר אותו, אני מכיר את כל החברים של מאור כמעט. נחכה בסד. פתח את זה. עכשיו אני כאן. נפגש שנייה. אוקיי חבר'ה, עוד אחד מוסלח, נפגש באוטו, כי למה הוא רחוק כאן. אוקיי חבר'ה, הגענו לאוטו. אנחנו עכשיו באוטו. אבא, לאיפה עכשיו? לבית הבא. יאללה. ניפגש בבית הבא. כן חבר'ה, מתי נקייה? לא, רגע, זה האח שלי, זה איתמר. איתמר לא הלכנו אליו, דייגנו על הבית שלו. דייגנו על הבית שלו? לא, נאמר, תסגור את הדלת, שלא יהיה ליד הדלת, הוא יכול לעוף לנו. זה נראה לי שלי. לא, זה שלו. לא, זה שלי. לא נראה לי סגר. לא, בסדר, שנייה, אנחנו מגיעים. בסדר. ניקח עוד משלוח מנות. עכשיו פה 3. אבא, הלל להוריד את הרעל. הנה הבית שלי דוד דניאל. זה זאתי שאוהבת אותך. בסדר. אני לא מכיר אותה, זה דניאל. לא, בסדר, תן לה, אבל היא חמודה. מי זה? היא ממש אוהבת אותך. אם בטסת איתה מביאה לכם אותה. אני מתבייש. אז מה הורידה? אבל אני מתבייש. מה זה, אלף? אוקיי חבר'ה, עוד משלוח מנות הצליח בהצלחה ענקית. בואו נחזור לאוטו. אוקיי חבר'ה, אנחנו באוטו. תראה אותך חזק. בית הבא. היה הביתה. עוד בית. למה? מה היה שם? היה שם משהו. חבר'ה. היה לו כדור הכי פעמי, יותר מיותר שפה של הבית. חבר'ה. דבר עם מילה, דבר עם שימו מילה. סאב ולייק עכשיו. ניפגש בבית הבא. עוד מעט נגיע לנביא, עוד ממש טיפה. מה זה הרחוב הזה? אף אחד לא גר. כן גרים. למי? טוב, ליוני הבאנו. למי? למה? זה החבר של מאור שהביא לו הביתה, אז מאור הביא לו. אה. ורוניקה. ורוניקה. לך, ורוניקה. גרים פה. חבר'ה, נגזרה עוד שניונת. פשוט אנשים לא אוהבים שרואים אותם ביוטיוב, אז נפגש עוד שנייה. עובד אותה. אוקיי. עוד משלוח מנות הצליח בהצלחה גדולה. יאללה, אור חדש. קדימה, אור חדש. חג'ג'נו. חג'ג'נו. אין לי מושג אבל מה הקוד שלו. זה לא צריך קוד, יש שם צלצול, אתה לוחץ עליו פעמון. לא אמור לדעת את הקוד של כולם. יאללה. בינתיים תמלא לי פה. יאללה. קדימה. אוי.
טעם טיפלתי משלוח מנות. איפה יש פעמון? מה זה? איפה יש פה פעמון? כאן. בוא ככה, אני אביא לך מעל השעה. הנה, בודה, חג קסם, חג שמח. אוקיי חבר'ה, עוד אחד הצליח, אתם ראיתם את זה? אולי מה עם חלקם? רגע, מה אתה מביא? לא. עוד אחד הצליח חבר'ה. תרים את זה. ניקח עוד אחד. למה לא מילאת לי? למה לא מילאת? אני אמלא עכשיו. כאילו כל פעם שמסיימים הכל? שלא נפספס בתים שאנחנו מכירים. אנחנו נלך גם לארבל, כן? ברור. לטל סוויסית. מה? איפה אני יודע איפה הוא גר? תתקשר אליו, תשאל אותו. אני בסרטון. אתה בסוף חבר. לרוי ולרני, כן. הנה פה זה. ממתחים לרוי. גר בכפר זיקים. יש מלא שגם אורי מזרחי. אתה יודע איפה הבת שלו? של מי? אורי מזרחי, אתה יודע איפה הבת שלו? כן, בטח. מעולה. פה זה פורג'ון. גם אני יודעת, אבא גם יודע איפה הבית של רוי. כי הוא פעם הביא אותי לרוי. מה יש לך, היללי? היללי השתגעתי. רגע, קיטון! יש פה את הקרנה, רגע, בלבלנו? ומה איתו? דילגנו על דוד. עוד פעם דילגנו. חבר'ה, ניפגש אצל דוד. חבר'ה, אתם לא מאמינים, מאור נתן לי כאפה ועוד שנייה. עוד שניות. ניפגש בבית של דוד. אוקיי חבר'ה. קח מאור, קח, הנה, הסופים רואים. נקסט. זה חבר של מאור בגלל אני נותן לו. לא, מה הקוד פה, אתה יודע? אני לא יודעת. לא זה לעשות קוד בו כבר. אתה לא יודע את הבתים. הוא לא יודע את הבתים של חברים שלנו, באמת. אני יודע. ומה זה לעשות קוד? שלום. שלום, איזה חמודים. דוד קיבלת משלוח מנות. תודה רבה. תודה רבה. תודה חמודים. אוקיי, עוד אחד הצליח. אנחנו חמודים. קדימה. לבית הבא. אני לא יודעת מי נשאר. מאור, יש לך מלא חברים פה. כן. יש לך כולם... לי יש גם מלא חברים, אבל פשוט הם לא בכפר. כן, ברור. אני מתכוון פה בכפר. אבא, כל החברים שלו פה בכפר. עכשיו בחבר. אתה יודע מי אנחנו לא הלכנו? למי? לתאומים האלה, הבלונדינים, הקטנים. בוא נלך אליהם. יאללה, אבל אני לא יודע איפה הם גרים. מאיפה לך? מאיפה לא? איך הוא יודע הכל? איך? אני לא יודע הכל, ממש. אז איך אתה יודע איפה הם גרים? כי אני מכיר, זה מושב קטן, אתה יודע. מאיפה אתה יודע הכל? אבא, יש לי עוד חבר אחד וזהו, נווה, לא נתנו לו וגם לרוי. נווה ורוי נשאר לי וזהו. אבא, לי נשאר רק לתת לנווה ועמית. נעשה ככה. רגע, מי רצה? עכשיו אני נשאר ילדים. וכל האנשים. אבא, אתה יכול ללמד אותי לשרוק? איך אתה עושה? רגע, פה נראה לי זה... תגיד, אני מושג איך שורקים. אבא, ככה לעשות? חכה רגע. תגיד חוצה. לא יודע איפה הם גרים, הבלונדינים. מאור, אתה יודע איפה הם גרים?
הוא משחק איתם כדורגל. כן, אני מכיר אותם. הבלונדינים, התאומים האלה שאתה... נכון, תאום. שמהכפר שלי, מהחוג כדורגל שלך. כן. האחים, נו. אתה יודע איפה הם גרים? הם שם גרים איפשהו, אבל אני לא יודע בדיוק. אבא גם לא נתנו לאמא. הבאת? לא. אמא הזאתי, כן, אבילה. אמא לא הבאנו רוי, נווה. יש לנו בקיסור עוד מלא הנה אנשים. אמרי. מה אמרי? אוקיי, אמרי גם. מי זה אמרי? אמרי חבר של מה? אמרי חבר. אמרי שושן. שושן? שושן יעקב. שושן, צהלה ושמחה לראות יעקב. כך. חברים של מאור הוא לוקח עוד 40 שנים יהיה חברים שלי. עמית קלאס גם צריך להבין. הוא לא אוהב יוטיוב, כן. מאור, תראה את עצמך. מאור, תראה אותך. צהלה ושמחה. חבר'ה, בקיצור זה בית חסום. דפוק, לא יודע מה זה הבית הזה. אין פה כניסה. זה לא נפתח, אי אפשר. תביא את זה. תביא את זה. לא. תגיע לשם. בוא, עלו. יאללה, בוא נעלה. שוטגן! תרים לו את הנעל. תחבר לו את הנעל מאוד. לא יודע איך מחברים. הנה רואה. גם אני לא. איך מחברים? אבל לא יודע איך מחברים. נאורה, יישב יפה. נאורה, יהרסו אבל זה, המשלוחים. תודה בי. שושן יעקב צהלה. מאור, תרכיב לו אתה, לא נאורה. לא יודע. תנסה. אני לא יודע. אני אומר. טוב, אבל אני מפגש עוד שנייה. יש לנו מיליון. יאללה, בוא ניסע לעמית קלאס. סוף סוף חבר שלי. למה? גם הוא חג'ס חבר שלך. כן. אבל אנחנו כבר ראינו איזה 3 ברצף של חברים של מאור. נווה. אל תדאג, מאור, לא נפספס שום בית. שום נווה. שום נווה ושום נווה. אח. יאללה. עמית קלאס. טוב חבר'ה, אני יודע שהוא בכלל לא אוהב יוטיוב, אז אבא תלחץ, חבר'ה, אני אשאר עוד שנייה. אוקיי חבר'ה, עוד אחד יצליח בשכר, הוא חבר מאוד טוב שלי, אז אני יודע שהוא לא אוהב לראות אותו ביוטיוב. זה נכון? הכי טוב, צודק. למה? אז למה לי אתם הסכמתם? אני יוטיובר. תהיה. אם אלוהים, זה מה שאתה רוצה. יש! פשוט אתה צריך לדעת. שימו סב ושימו לייק עכשיו. מה זה מסתכל? יעבור. הנה אבא נוהג בינתיים. אל תצלם אותי סתם. אם מישהו שואל איפה אמא שלי, אז לאיפה היא הלכה? לדיקור ברגליים. לדיקור? מה זה דיקור? הנה, איזה חיים מרוקים זה שייך את זה. מה זה דיקור? מה היא שלך? עכשיו הולכים לגן שעשועים. רק דיברנו. למה לא דיברנו על $1,000,000? לגן שעשועים. מה לגן שעשועים? לגן שעשועים, נווה שם. אח, איה! נווה גם שם. נווה! מה? נו, מה? אח! תגלו בו רוצה לבשר. מה הלל אומר? רגע, מה הלל אומר? תשאלו את הלל מה הוא אמר. הלל, מה אתה אמרת? אז אתה רוצה גם לחבר שלך? כן. אתה רוצה ליאון? כן. כן? יאללה, תבוא ליאון. אבל לא להתעכב, נורא, צ'יק צ'ק, חג בסדר. שמח ביי. יאללה, ליאון! ליאון גם הלל בא. אתה והלל, מאור לא צריך. מור, אתה לא בא. טוב, תלכו, אבל מהר, בלי להתעכב. בסדר, עכשיו נפגש עוד שנייה. אז עוד חבר'ה, הבאנו ליאון. און בגן. בגן זה פעוטון, אתה מתכוון.
בגן שלי היה. למה אמרת שאין גן? אבא, למה אמרת שאין גן? למה אמרת שאין גן? למה אין גן? און לא בבית? און לא בבית. אז מי לקח את זה? אבא שלו. כן? מה אמר לכם? תודה, חג שמח. ואמרנו לו גם. תסתכלו, ככה שורקים, עושים ככה. הנה רוני, תן לרוני. תן לרוני, מה בית כנסת? תן לו, הוא בחניה. לרוני? יאללה, מהר, אבא. אז אוקיי, חבר'ה. עוד אחד הצליח בסליחה. אבא, אני יכול חטיף? לא עכשיו. אבא. לא עכשיו. אבא. די, נו, מספיק. עכשיו הוא אומר משהו, אז די. זה לא שחסר חטיפים בבית. אני יודע. אז בוא. תקל מצלמה. תן לו לשתות אבל שלא... יאללה חבר'ה, לבית הבא. לאיזה בית עכשיו? עכשיו יוצאים מהכפר, לא? לא, דקה עוד הבאנו לנאווה ואמה. נאווה ואמה? נאווה, אלה והילל, זה באותה שורה. נאווה, מה? אמה, הילל הזה, שאבא שלו גדול. נו. הלל גם. ונאווה, באותה שורה. גם יונתן. יונתן והילל, אני קורא לו הילל כי אני זוכר בגלל הילל שלנו. יאללה, אבל עכשיו לא לקחת דברים מאנשים, צ'יק צ'ק, אנחנו צריכים עוד מעט לרדת להופעות בעיר. איזה הופעות יש בעיר? יש, ששון שאולו ויובל המבולבל וזה. השם יתברך. תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. אוי אוי אוי. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה... בהופעה. כן. נראה אותם בהופעה. אבל מה, יש שם פופקורן לקחת. נראה לי שלא... יש שם, אבא? יש שם הכל, תדאג. לא נוראים... יאללה, אמה. יאללה, אמה, עכשיו אני מפגש עוד שנייה. אוקיי חבר'ה, בית שלי. אבל תן משלוחים לנו. למה? כי אחד הלל, לא צריך. אחד למשפחה. כן, אחד המשפחה. כי אנחנו רוצים להספיק גם משפחה. אוקיי, מאור, עכשיו אתה לבד. לא, עכשיו אתה מוכן להיות לבד? אבא, אחד לנווה ואחד... נווה זה שמה, בסדר, יש פה. יאללה. יאללה, צ'יק צ'ק אבל מאורי, טוב? שיק שק מאור. נר פעם נשאר באוטו. בינתיים אני... הלל, אני איתך. הלל, אני כאן. תגיד שלום. הלל, תגיד שלום. מה אתה רוצה לבוא? אתה רוצה את הטלפון? זוז, נאורי. הלל רוצה משלוח אחד. לא עכשיו. מה אתה עושה? כזה? כזה? תן לו טאפוצ'יפס אחד. הלל, אתה רוצה חטיף? מה? יש פה חטיף, רוצה? לא. אתה לא אוהב חטיף? אולי תביס לי הוא רוצה. לא נראה לי. אתה רוצה את זה? לא. את זה? את זה? זה טעים. כן? אתה רוצה כך. נאורי, אתה הורס את המשלוחים. נאורי, אתה הורס את המשלוחים, בבי. זה רק הלל. הוא לא אכל בבוקר. וגם אני לא אכלתי. אתה אכלת עוגה. אבל זה תיפולת, זה יותר. יאללה, בסדר. קפוץ פה. לנאווה. ונאווה, יאללה, הפעם גם אני. צלם אותו אבל. בסדר. אתה תן למאור וצלם אותו ויאללה, צ'יק צ'יק. יאללה. תיגשי את הדלתות. כן. ככה. פה מהר. בוא כבר. עכשיו רונלדו פירק אותך. עכשיו מי? פתוח?
משהו. זה בית מוזר. קדימה. בית חשוד. יאללה בוא. באמת מה יש להם עוד? כיף. זה נכון. עכשיו הולכים, לאן הולכים? עכשיו נוסעים מחוץ לכפר. עכשיו הולכים בהרבה למה? נראה לי, כן. אז אוקיי חבר'ה, בגלל שזה נסיעה ארוכה, נתראה עוד שנייה. אוקיי חבר'ה. נוסעים לבועז. אבל הוא לא פה. הוא לא פה. בוא, אחרי זה. בסדר. יאללה, בוא נלך לאורי מזרחי. אורי מזרחי, חבר שלי. ואחרי זה הולכים לאכול. בסדר. בואי. אוי, סליחה. בטעות. נוראי, אוי לך, אני לא צורך. בטעות. לא, תיזהר, אתה הורס את המשלוחי מנות. תדאג. אוי. לא, נו מה יש לך, נוראי? בטעות. תצא אחורה, אתה יושב אחורה. מה? די! אני אלך אחורה. תזהרו שם. פחות אחורה עם הלל. הלל, עברתי אליך? יאללה, אני לידך? חבר'ה, ניפגש עוד שניונת. אוקיי, חבר'ה. יאללה, מאור. מי זה? רוי. מאור, אתה הולך עכשיו להביא. לא, אתה לא בא. בסדר. הלל, גם אני נשאר כאן. מה, אתה רוצה ללכת? כן. והנה, גם אני נשאר. לא בוכים. בית הבא שתבוא איתי, אוקיי? יאללה. לאורי מזרחי אתה בא איתי, נכון? הלל, אתה רוצה לבוא איתי לאורי? מה? לאורי. כן. כן? לאורי? כן. בוא, אתה. תבוא? למה? רוצה. מה, אתה מתבייש? לא. אתה מתבייש. די, מה, אתה לא צריך. מה יש לך להתבייש, אורי? היי, אתה דורך עליו, נוראי, מה יש לך? טעות, איך אני אעבור? יאללה, צ'יק צ'ק, נוראי, בלי להתעכב. פה. אני יודע יותר טוב ממך. וזה שונה פה. כן, אני יודעת. שבי תבוא. חבר'ה, ניפגש עוד שנייה. אוקיי, חבר'ה. עוד אחד. אוי. לא יכול לביתי. הוא הביתה של העולם המזרח. נוראי, שב פה כזה. ככה. מה זה? אל תטעות. איך היה? כיף. מי היה שם? רני והולך, אני לא זוכר איך קוראים לו. וההורים שלהם לא בבית? אריאל. רק אמא שלי. הוא אמר לכם שלום? רני אמר לך שלום? כן. נוראי, אריאל. אריאל? מאיפה אתה מכיר אותו? אריאל זה אגד, אביאל. זה החזק, שמתאמן. עכשיו לאורי מזרחי. אורי מזרח. אורי מזרחי לא ליד רני. מאור, הדלת שלך לא סגורה. זה נראה לי שלי. טוב. נסגור גם את שלי. רגע, אז מה, איך קוראים לו? לא זה? מה? טל סוויסה? לא, הם בטח ישנים אלה, אל תפריע להם. לא, אבל איפה הוא גר? היינו שמים ליד הבית. מאיפה לי לדעת איפה הוא גר? חכורים. עכשיו לאורי מזרחי? בשפה
לא חשבון ובמדעים. אבא יהרוג תקפקף אותי. המורה תסתר תשאיר את השיר הזה, תעשה למאור שישיר אותו ותשאר את זה לאמא. בסדר. חתורים. לא עשיתי שיעורים, לא שפה, לא חשבון ובמדעים. אם אבא יהרוג אותי, אמא תקפקף אותי, המורה תצחק עליי וכפותיי. חתורים, לא עשיתי שיעורים, לא שפה, איפה מאור? לא במדעים. אבא יהרוג אותי, אמא תקפקף אותי. אבא, אתה יודע לפרסם את המספר טלפון שלי? המורה לא משנה. חבר'ה, עוד שניה נחזור. כמה זקנים? איזה זקנים? לכמה חברים של אבא בבית כנסת, כמה אנשים בבית כנסת? בסדר. כמה? 3? איך מה? בכפר חיטים, והם גרים ליטרלי בכפר חיטים. לא. אנחנו נלך לכפר חיטים. אנחנו בכפר חיטים. רגע, איפה אורי מושק? איפה זה? אורי מזרחי, אתה אפילו לא קרוב לבית שלו. הנה, זה אורי מזרחי. ממש לא. לא. מה אתה אומר? זה לא אורי מזרחי. זה לא... זה הבית שלי. אוי, זה הבית של סטאסי. סטאסי שלו גר בכפר זיתים. יאללה, תביא לבטטה. יאללה, בוא נביא לבטטה. אבא, חבר'ה, עוד שנייה ניפגש. אוקיי, חבר'ה. שנייה, אז תעשו. אבא. תסגור. חשבתי שאתה אוסר. אוקיי. טעים זה? כן. 5 מ-10. בכפר חיטים. אתה אומר בארבל אין לך אף אחד? אין לי אף אחד בארבל. זה כפר חיטים, ניתן לכמה מהבית כנסת. יאללה. מה? תקשיבו, עכשיו מה הנוהל שנעשה את זה זריז, יוראי. בסדר. אתם מתקתקים, עונים, נותנים חג שמח וחוזרים לאוטו. לא עונים, שמים בדלת, זהו. בסדר? מה? לא צריך לקחת, אני אקנה את זה. קח. די, נאור, אל תדבר איתי על זה כרגע. אני אקנה לך עבודה. לא כרגע, אל תדבר איתי על זה. אל זה. דבר איתי על מה שאתה רוצה. חג פורים, חג גדולי הילדים. לא, מה אמר לך אורי מזרחי? הוא אמר לי מה זה, אמרתי לו משלוח מנות. ליונה אחרי זה התחילה לקפוץ עליי, אורי הרים אותה, אני גם הרמתי אותה, וכאילו הוא אמר תודה וזה, חג שמח, וכי ביי. כן. מה, הוא לא אמר לך חג פורים, לא עשיתי שיעורים. הוא יודע, הוא המציא אותו. מה פתאום עם מצב? הוא המציא אותו. חג פורים, לא עשיתי ילדים. הוא המציא אותו באמת? כן, הוא המציא אותו. חג פורים. לא עשיתי שיעורים, לא שפה, לא חשבון, ובמדעים. תהרוג אותי, אמא תקפקף אותי, המורה תשרח עליי ועל חמותיי. אוי וואי וואי לי. לא. אפשר? לא. אפשר? לא. אפשר לא. תן לו. תמצא איזה מילה. אפשר לא. תן לו. אפשר לא. לא, אפשר לא. כאילו אפשר לא. מותר לו. אפשר לו. אפשר לא. חבר'ה, תשתמשו במילה הזאת, מילה טובה. אפשר לו. אבא. אפשר לו. לגעת. אבא.
טעים? זה לא טעים? זה טעים. זה טעים מאוד? לא. זה לא טעים מאוד? לא. זה טיפה טעים? בבי. טיפה טעים? תגיד שלום. אתה אוהב את הסופים? כן? כן. תגיד תודה שאתם רשומים. אוקיי. חבר'ה, תודה שאתם רשומים. מי שרוצה להצטרף, כאן הכפתור למטה, תהפכו אותו לאפור. שלום. הלל, איך קוראים לך? הלל? ולהנה הוריי. כולכם יודעים. אוקיי חבר'ה, ניפגש שוב. אז אוקיי חברים יקרים, זה היה הסרטון, אני מקווה שנהנתם. וזה משלוחי מנות ויאללה ביי. חג שמח, פורים שמח.